בשיעור הקודם למדנו איך להשתמש בפונקציית איף על נתונים מספריים. בשיעור הזה אני רוצה להראות לכם שאפשר להשתמש באיף גם על נתונים טקסטואליים. אז האמת היא שרוב הטבלה שלנו מכילה נתונים טקסטואליים, בואו נבחר כרגע את עמודת הסיווג, ונראה. עמודת הסיווג בעצם אומרת דבר כזה: אם המחיר גבוה מ-60 שקלים, הספר נחשב ליקר, בכל מקרה אחר, הספר נחשב זול. אז נניח שאני רוצה לחשוב מחדש על כל מחירי הספרים הזולים. אז אני רוצה לכתוב לעצמי איזושהי הערה. נניח תז ואני אומרת דבר כזה, אם מה שכתוב בעמודה f הוא זול, אני אכתוב לעצמי תזכורת לבדוק מחיר. בואו נראה, אני הולכת לנוסחאות, לוגי, if, ואומר דבר כזה, אם מה שכתוב בתא f2 הוא זול, שווה זול, שימו לב, את F2 אני לא מכניסה למרכאות משום שזוהי הפניה לתא. את המילה זול אני חייבת להכניס לתוך מרכאות משום שמדובר בטקסטים. אז, אם מה שכתוב כאן הוא זול, אם זה נכון, אני מבקשת לכתוב לידו לחשוב על המחיר. אם זה לא נכון, אם ההצהרה שלי שגויה או שקרית, אני רוצה להגיד לו, אל תכתוב כלום. העניין הוא שאם אני אשאיר את הארגומנט ריק, אקסל, בכל מקרה שבו התנאי הזה לא מתקיים, יכתוב את המילה false. מכיוון שאני לא רוצה את זה, אני רוצה שאקסל פשוט ישאיר את ריק, אני חייבת להגיד לו, תכניס מחרוזת ריקה. הדרך להגיד לאקסל להכניס מחרוזת ריקה, היא פשוט על ידי הקלדה של מירכאות מירכאות. אחת, שתיים. ואני לוחצת על אישור. שימו לב, קיבלתי תער ריק. ולמה קיבלתי תער ריק? לא בגלל שאין לי כאן נוסחה. הרי אם נבדוק כאן בשורת הנוסחות, נראה קיבלתי את הריק מכיוון שזה מה שביקשתי מאקסל. אמרתי לו, אם ב-F2 כתוב זול, תכתוב לחשוב על המחיר. מכיוון שב-F2 לא כתוב זול, תכניס מחרוזת ריקה. בואו נגרור את הנוסחה, והנה אנחנו רואים שבכל מקום שבו כתוב זול, קיבלתי את ההודעה לחשוב על המחיר.